ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח, בסייעתא דשמיא. אנחנו כאן איתכם בשיעור נוסף. פרשת שבוע, פרשת וארא, ובעזרת השם, מי שהיום בסייעתא דשמיא יבוא וישים לב לדברים שנאמר, יקבל אינדיקציה מאוד מאוד ברורה על הגאולה העתידה. זאת אומרת, מתי נבוא ונזכה לגאולה שכולם מצפים לה. ילמד גם הרבה דברים נפלאים מהפרשה שלנו, פרשת וארא, שהיא בעצם באה ומדברת על גאולת ישראל. משה רבנו נשלח בציווי אלוקים לבוא ולגאול את עם ישראל. הציווי הזה בעצם מתחיל בעקבות מה שבסוף הפרשה הקודמת, פרשת שמות, בפרק ג' פסוק ת', שם בא הקדוש ברוך הוא ונגלה למשה רבנו ואומר לו, ואתה הנה צעקת בני ישראל באה אליי, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. זה הלחץ הגדול. ואז הוא בא ושולח את משה רבנו. ואנחנו נשאל שאלה פשוטה. שאלה ראשונה, למה דווקא הקדוש ברוך הוא בא ואומר, ראיתי את הלחץ, הלחץ. ראיתי את הרע, ראיתי את המיתות, ראיתי את העונשים, את המכות. הם היו הרי מתעללים בעם ישראל. ראיתי את הזוועות שמשקעים את הבנים בתוך הטיט. לא, ראיתי את הלחץ. מה זה הלחץ הזה? זאת שאלה ראשונה שאנחנו בעצם נענה עליה אחרי סדרה של השאלות גם מהפרשה שלנו. מי שיראה, גם בסוף הפרשה הקודמת וגם כאן, זה נראה שמשה רבנו לא בא בזריזות לבוא ולגאול את עם ישראל. אז חוץ מהסיבה הפשוטה שהוא חשש לכבודו של אהרון, אבל גם בפרשה שלנו אנחנו רואים פתאום איזה פסוק, ויאמר משה כן אל בני ישראל, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. הוא בא ואומר להם, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, והעליתם את עצמותיי מזית. הוא אומר, סליחה, אומר פקוד יפקוד, שזה בעצם הפסוק שיוסף אמר, אם מישהו יבוא ויגיד לכם, פקוד יפקוד. ועם ישראל לא שומע. לא שומע. מקוצר רוח ומעבודה קשה. מה זה הקוצר רוח? אנחנו תכף נדבר על זה. ואז אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לך בוא אל פרעו, כי אני מצווה אותך לבוא ולגאול את עם ישראל. וידבר משה לפני השם למור, אל בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה ואני ארע על שפתיים. שוב פעם, הוא כביכול מתחמק. הוא אומר שלום, אני ארע על שפתיים. אומר רש"י, מה זה ארע על שפתיים? אטום שפתיים. השפתיים שלי אטומות, אז איך אני אוכל לבוא ולדבר? והשאלה הפשוטה, משה רבנו, זה לא מתאים, אלוקים אומר לך, כן, אתה מתעקש, לא כל כך רוצה, ערל שפתיים, לא יכול לדבר. מה קורה פה? מה ההבנה? מה ההיגיון? דבר נוסף, משה רבנו היה כבד פה וכבד לשון. מה זה כבד פה וכבד לשון? וערל שפתיים. זאת אומרת, יש אותיות בומף, בית וו מם פי, שהם אותיות השפתיים. יש אותיות דת לנת, דלת תת למד נון תף, שהם אותיות הלשון. משה רבנו היה כבד פה, כבד לשון, ערל שפתיים, לא יכול לדבר. פתאום בא ואומר, ואני ערל שפתיים, פתאום הוא מדבר רק על אותיות השפתיים. רגע, ושאר הדברים, מה הם? אז באמת, ערל שפתיים, אם תשימו לב, את המשפט של פקוד יפקוד, פקוד יפקוד, צריך להגיד עם השפתיים. אז זה מה הכוונה שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אני ערל שפתיים, אני לא אוכל לבוא ולבטות את הדבר הזה, את הסיסמה הזאת, אבל יש כאן עומק נוסף, ידידיי ואהוביי, כפי שאנחנו נבוא ונענה, אבל לפני כן נשאל שאלה נוספת. עם ישראל לא שמעו, בני ישראל לא שמעו אליי, למה עם ישראל לא שמע? מקוצר רוח. מה זה קוצר רוח? רש"י אומר, כל מי שהוא מצר רוחו ונשמתו קצרה. נושמים מהר, אין זמן. האונקלוס אומר, ממעיה כרוכה, משהו מעיק עליהם. מעיק, מעיק.
התרגום יונתן בן עוזיאל אומר מקפידות רוחה. מה זה קפידות? קפדנות. אדם שהוא קפדן לא יכול לעצור ברוחו וממהר לכעוס. מרוב הלחץ, מה זה? למה הגיע להם הלחץ הזה? למה הגיע להם הדבר הזה? אומר לנו אור החיים הקדוש רבי חיים בן עטר, אולי כי לצד שלא היו בני תורה לא שמעו. ולזה ייקרא קוצר רוח, כי התורה מרחבת ליבו של אדם. זאת אומרת, אם יש לך קוצר רוח, אם אתה עצבני, אם אתה מקפיד, אם אין לך שום אפשרות לבוא ולשמוע את הציבור, אין לך סבלנות לאף אחד, זה בגלל שחסר לך תורה. זה מה שהיה חסר לעם ישראל. זאת אומרת, אם לא היה לעם ישראל את החיסרון הזה של התורה, הם היו שומעים את הגאולה. הם היו שומעים את הגאולה ובעצם היו נרגעים. הרבה פעמים בן אדם נמצא בסיטואציה מסוימת והוא נמצא בלחץ אטומי, בתוך המסגר, בתוך העניינים, בתוך החובות, הוא לא יכול לשמוע אפילו מישהו שמנחם אותו. אומר לך אור החיים הקדוש, אתה יודע למה אתה בקוצר רוח? התורה מרחבת ליבו של אדם. התורה לא משנה באיזושהי סיטואציה. התורה מרחיבה לך את הלב והתורה תיתן לך כוח ותעצומות נפש. לא להיות במעיק ליבה, בקפידות רוחה. לא יהיה לך את המועקה, לא יהיה לך את הצרות, לא יהיה לך את ההרגשה, רק ירחיב לך את הלב. פיקודי השם ישרים מסמכי לב, זה הכוח של התורה. ומשה רבנו, שהוא שר התורה, יודע את הדבר הזה. והוא בא ואומר לקדוש ברוך הוא, עם ישראל לא שמעו אליי. חסר להם זכויות של התורה. אז איך אני יכול לבוא ולגאול את עם ישראל? ולמה משה רבנו מזכיר את זכויות התורה? ובכן ידידיי ואהוביי, אומר האור החיים הקדוש בפרשת תצווה, בפרק כ"ז, בפסוק הראשון בפרשה, מביא מה שכתוב בזוהר חדש, ארבע גלויות של ישראל. הגאולה האחרונה היא תהיה תלויה במשה. שלושת הגאולות הראשונות באברהם, יצחק ויעקב, הגאולה האחרונה תהיה תלויה במשה. ואומר האור החיים הקדוש כך, ולזה נתארך הגלות. עד היום אנחנו כבר כמעט 2,000 שנה בגלות. כי כל עוד שאין עוסקים בתורה ובמצוות, אין משה חפץ לגאול עם בטלנים מן התורה. משה רבנו לא רוצה לבוא ולגאול עם בטלנים מן התורה. ולכן אנחנו כבר 1,900 ופלוס שנים כבר לא נגלים. משה רבנו לא חפץ לגאול עם בטלנים מן התורה. וכשאנחנו נבוא ונגביר את כוח התורה, כשאנחנו נבוא ונתאמץ יותר לבוא וללמוד תורה, משה רבנו הוא גואל ראשון, הוא גואל אחרון, הוא יבוא ויזרז את הגאולה בשבילנו. נמצאנו למדים שעם ישראל, אפילו שהיו לפני הר סיני, כיוון שהם לא היו עוסקים בתורה, הרי התורה היה כבר בשם ועבר, אברהם אבינו זקן ויושב בישיבה, יעקב אבינו למד 14 שנה בבית שם ועבר ועוד ועוד. זה מה שגרם להם את הקצרות רוח, זה מה שגרם להם לא להקשיב לבשורת הגאולה, וגם זה עיכב את הגלות. שמשה רבנו אומר, באיזה זכות? באיזה זכות אני אבוא ויוציא את עם ישראל? מה זאת אומרת באיזה זכות? כדי לדעת באיזה זכות אנחנו צריכים לדעת מי זה ששיבד את עם ישראל. מי שיבד, כולם יודעים, פרו, מצרים, לא. היה כוח רוחני ששיבד את עם ישראל. מי זה הכוח הזה? אני אגלה לכם. והכוח הזה רמוז בפסוק שפתחנו ואמרנו, שהקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבנו, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. ושאלנו, מה זה הלחץ הזה? מה זה הלחץ? אומר רבנו יעקב אבו חצירה, הסבא קדישה של בבא סאלי, בספר שלו בגדי שרד על הגדה של פסח עמוד קנ"ד. תיבת לחץ, למד ח' צדיק סופית. עם ג' אותיותיה עולה בגמטריה השם סמך ממה לפלמד, שזה השם של השטן. והוא זה שהיה משעבד שם את עם ישראל. זה מה שאומר אלוקים, אני רואה, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם.
אני רואה את זה, את הסמך מ' א' למד. שהוא זה שמשעבד את עם ישראל, זה כוח רוחני רע שבעצם הוא היצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות, שרוצה ומצר, במיוחד לעם ישראל, לא רוצה שיקבלו תורה. הוא רוצה עוד לשעבד אותם, הוא רוצה לבוא ולגרום, ויש לו תפיסה. יש לו תפיסה עליהם, כי הדרך היחידה, חז"ל מלמדים אותנו לצאת מהיצר הרע, אם ראית, אם פגע בך מנוול זה מושכהו לבית המדרש. אם אבן הוא נימוח, אם ברזל הוא מתפוצץ, ככה אומרת הגמרא במסכת קידושין דף למד, סוכה דף נון בית. וכיוון שעם ישראל לא היו בני תורה, כמו שאומר לנו אור החיים הקדוש, וזו הסיבה שהם לא היו יכולים לבוא ולשמוע את בשורת הגאולה, משה רבנו חשש, אולי הוא לא יצליח לבוא ולגאול אותם. הם צריכים זכויות, עכשיו הוא יוצא למלחמה עם הסמך מהם, עם כוח התומה. איך אני אבוא? עם מה? הרי עם ישראל, אפילו הם לא מקשיבים לי מרוב שהם לא בני תורה. הם לא שקועים בתורה. איך אני אבוא לגאול אותם? איך אני אוציא אותם? איך אני אסתום את הפה של השטן, כמו שאנחנו מתפללים, חתום פה שטן ואל יסתין עלינו? אין להם זכות של תורה. מה זה ואני ארעל שפתיים? ובכן ידידיי ואהוביי, בואו תשמעו. איי איי איי, בואו תשמעו על דרך הרמז, דבר יפה בסייעתא דשמיא. ואני ארעל שפתיים. הסברנו ואמרנו שאותיות השפתיים הם אותיות ב', ו', מ' ופ'. אותיות בומף הם אותיות השפתיים. כותב בספר שרף פרי עץ חיים להגאון הקדוש רבי משה דיאלינה, מגדולי תלמידי הבעל שם טוב בעמוד תקע"א, שאותיות הבומף יש בהם רמז ב' ו' מ' פ', בגמטריה הם עולים קכ"ח, כמו שתי פעמים תיבת דין. דין זה 64 כפול 2 זה 128 בגמטריה בומף. מה זה אומר לנו כל הגמטריות הללו? התורה נדרשת גם בדרך הרמז. מה זה דרך הרמז? דרך גמטריה ועוד כל מיני רמזים, ראשי תיבות. אנחנו עכשיו נלך על דרך הגמטריה. מה אומר הגמטריה הזאת, ידידיי ואהוביי? מגיע משה רבנו לקדוש ברוך הוא ואומר לו, אני ארעל שפתיים את אותיות הבומף. שמה זה אותיות הבומף? ב' ו' מ' פ' שבגמטריה הם עולים פעמיים דין. אני לא יכול לנצח, כי יש כאן שתי קטרוגים על עם ישראל. מה הם השתי קטרוגים על עם ישראל? כדי להבין את הקטרוגים הללו, הנביא ירמיה בפרק ב' פסוק י' ג' ובפרק ת' ז' פסוק י' א', בא ואומר את שתי הרעות שעם ישראל עשו בתקופת בית ראשון. כי שתיים רעות עשה עמי אותי, עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות בורות נשברים אשר לא אכילו המים. זה ירמיה פרק ב' פסוק י' ג' ובפרק ת' ז' פסוק י' א', ואמרת להם על אשר עזבו את אבותיכם אותי נאום השם, זה עוולה אחת, וילכו אחרי אלוהים אחרים ויעבדו וישתחוו להם, ואותי עזבו ואת תורתי לא שמרו. מה זאת אומרת, ידידיי ואהוביי? זה אומר שיש שתי עוולות, שתי מידות דין, שתי קטרוגים על עם ישראל. גם עובדים עבודה זרה וגם עוזבים את השם, אפילו בשיתוף כביכול לא עובדים את השם. גם לא לומדים תורה וגם עושים דברים של עבירות בזמן הזה. וכן הלאה וכן הלאה. זה הקטרוג הגדול שעם ישראל ישלם שתי דין. זה דין ודין, ששתיהם ביחד עולים בגמטריה בומף. וזה מה שמגיע ואומר משה רבנו, אין אני ארעל שפתיים את אותיות ב' ו' מ' פ' שהם עולים בגמטריה קכ"ח. פעמיים דין, יש כאן שני קטרוגים, שתי קטרוגים על עם ישראל. איך אני יכול לבוא ולהתמודד עם שתי קטרוגים כאלה? אין להם את הזכות של התורה, ולכן הם בקוצר רוח. אין להם את הזכות של התורה, אין את הקול קול יעקב. שהאדם הרי שהוא לומד תורה צריך שיבטא בשפתיו. אין להם את הזכות הזאת, אז איך אני יכול לבוא ולגאול אותם?
זה הקטרוג הגדול שהיה, ומשה רבנו פחד מהדבר הזה, ואני ארע לשפתיים. היי היי היי, מה הקדוש ברוך הוא אמר לו על זה? וידבר השם אל משה ואל אהרון, ויצווהם אל בני ישראל. הקדוש ברוך הוא מצרף לו את אהרון. בשביל מה את אהרון? כי על אהרון נאמר, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו. אהרון היה המזכה הרבים הכי גדול. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה חושש אתה הרי לשפתיים, אין לך את הזכות, יש פה שפתיים אחרות שיכולים לבוא ולתקן ולקרבן לתורה. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה זה אהרון הכהן. כי שפתי כהן ישמרו דעת, השפתיים שלו יתקנו ויבואו ויגרמו לעצירת הקטרוג. שתי הדינים הללו, של אותי עזבו מקור מים חיים, והלכו לחצוב להם בורות, בורות נשברים. זו הייתה העבודה הקשה של אהרון. זה היה תכליתו, שזכה וזיקה את הרבים בנקודה הזאת. ידידיי ואהוביי, במה דברים אמורים? כמו שבאנו ואמרנו, כל אחד נמצא לפעמים בקוצר רוח, במשהו מעיק, בהקפדות, בתקופה קשה, כדי לצאת מזה אך ורק על ידי רוחב הלב בתורה, ועל ידי זה בן אדם יהיה לו שפתיים לבוא ולדבר, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אז האדם יוכל לבוא ולדבר לפני הקדוש ברוך הוא ולומר בשפתיים שלו, ריבונו של עולם, השתמשתי בשפתיים הללו לדבר דברי תורה, פתח ליבי בתורתך, תושיע אותי בצרה פלונית מהעניין הזה וכו' וכו'. זה כוחם של השפתיים. הבנתי מדידה את הרעיון היפה שבסייעתא דשמיא זכינו לו בזכות הציבור. כמה התורה נפלאה, כמה התורה מתוקה מדבש ונופת סופים, כמה התורה מיוחדת ויש בה רמזים אינסופיים, וכמה משה רבנו רוצה לבוא ולזכות לגאול את עם ישראל, רוצה להפעיל את הזכויות שלה, אבל הוא מחכה שאנחנו לא נהיה בטלנים מן התורה. אז ברוך השם שיש עוד אנשים שבאים ושומעים את שיעורי התורה, הם יכולים בזמן הזה ללכת לראות שטויות, ועשרות אנשים כל לילה באים ומקשיבים ולומדים, הם זוכים בלא ספק לקרב את הגאולה. גם את הגאולה הפרטית שלהם שיתרחב להם הלב, כי אם אין תורה אין רחבות הלב, וגם את הגאולה הכללית של עם ישראל. ירצון שכולנו נזכה באהבה ובשמחה לגאולת עולמים. אמן, כן יהי רצון. ומי שיש שאלות, בבקשה. לגבי צמצום הילודה, בלי ספק, זה קשור לפרשת השבוע, שזה מה שפרעה רצה, כמה שפחות יהודים. מתי ייגמר הגלות? בדיוק על זה דיברנו. אתה מוזמן לבוא ולשמוע את השיעור בשידור חוזר, בערוץ היוטיוב, הרב אפרים כחלון. כל מי שרוצה ברכה צריך לדעת, שבת היא מקור הברכה. לימוד התורה הוא מקור הברכה. בלי זה לא משנה איזה ברכה תקבלו, אבל היא לא תחול. זה כמו בן אדם בא מוכן למלות לך את הדלי. כמה מים שאתה רוצה, אבל יש לך חור בדלי, מה תעשה? בסדר אהוביי? שמברך אתכם. תזכו לשפע ברכה והצלחה, אמן כן יהי רצון.